אני קודם כל עושה את הפעולה הבאה, רגע. רגע, רגע, רגע. הבאתי כובעים לכולם. יהיה, אני כבוד. אז רגע, תני לי... אני כבוד. אני הירוק, הצפרדע. ליאור, זה כובע שהאחיינית שלי הביאה לי ואמר לי, דודרו, אני רוצה שיהיה לך. אני ירוק, צפרדע. כחול, כחול עליה. יושב פה כל המזומן. יושב פה בשביל הרדפה. ותעבירו פה ותעבירו. אתם יכולים גם להחליף כובעים ביניכם, אתם רוצים במהלך ש... וזה. את קיבלת כובע? כיסוי ראש לא נותן, שתחליף כובע. הנה, יש לו כובע. בל, את הקטע הבא הוא מוקדש לך. אני אגיד לך ככה, אני הבאתי לך מתנה. זה מתנה, את לא בואו תקבל את האמת, תקבל את זה מאישה, משפחה. אבל... בתור מנטליסט, אני לא יכול סתם להביא מתנה, אני חייב להיות קצת קרצייה, אז זה יגיע בצורה של משחק, ויש לי... מנה לדבר? רגע, רגע, אוי, סליחה, רגע, מנה לדבר? יש לי רשימה של מתנות, יש לי פה קליפס, רק כדי לסמן, את רוצה את זה, את רוצה את זה, איזה מתנה שאת תרצי, אני רק אסמן, כל כזה אחד זה מתנה, טיפ, המתנה הזאת, תבוא לך פצצה, תבוא לך בול. אבל מה שאת רוצה, איפה זה שאני אקח למעלה, למטה, למטה, למעלה, למעלה שתיים? אבל מה שלך? סתם, צורי. אבל למטה, זה בואו שלמה, כולם למטה. ולמטה, אחד, שתיים, לרדת עוד יותר מזה? כן. עוד אחד. לפה. עוד אחד. לאחרון? נכון. את בטוחה שאת רוצה את האחרון? אז אני יורד לאחרון. את האחרון את רוצה? כי כולם הולכים לאחרון. אבל זה מה שאת רוצה. אז את המתנה שכתובה כאן, אמרתי, לא אני אביא לך אותה, זה המשפחה שאת תביא לך. כי כאן, מכל הראשונה שהמתות, את יודעת מה לך יצא? לך יצא חיבוק. וואו, איזה יופי. בעלי היקר. בוודאי, בוודאי, בוודאי. אני הרגע מלחם את החיבוק שיצא לה. מכל המשפחה, לא רק מבעלה. נכון, אבל בעלה הוא זה שנותן לה... הוא ייתן במקומנו. המשחק, אני בכוונה עוד אומר למעלה, כדי שירדו למטה. אני באתי את הכי. כן? אז חני עמד משפט.